Shabbat Shalom, Rechavya v'Nachlaot b'Yerushalayim. תעזרו לי בבקשה למצוא שם תואר למשיח. אולי תבחרו מלך, גאון, צדיק, נשיא? תאמינו או לא, בתלמוד כתוב שם התואר למשיח מקורי ביותר, מצורע. בשבת הקרובה נקרא בתורה שני פרשיות, תזריע ומצורע. רוב פרשת תזריע וחלק מפרשת מצורע דנים בהלכות שונות בעניין תומת וטהרת המצורע. המצורע הוא כל כך רחוק מקדושה שהוא נשלח לבידוד מחוץ למחנה עד שיתהר. איך ייתכן שבחיר האנושות מלך המשיח בעצמו נקרא בכינוי כל מחמם הלב מצורע? זה נראה ההפך הגמור מעניין המשיח. ישנם ארבע תיאורים לבן אדם, אדם, איש, אנוש וגבר. תסתכלו איך שהתורה כותבת, אדם כי יהיה באור בשרו נגד צרעת. השם אדם הוא שם התואר הכי נעלה איך להתייחס לבן אדם. לכאורה התורה הייתה צריכה לכתוב אנוש או גבר כי יהיה לו נגד צרעת. יש כאן את הסוד לכל הנושא של צרעת. מי שמקבל נגע באורו הוא בעצם אדם מושלם. ורק באורו, דהיינו בחיצוניותו, ישנו רושם של משהו לא רצוי. אם ישנו אדם אחד בכל תולדות עם ישראל שהוא מושלם, זהו משיח צדקנו בעצמו. וכמו שכתוב בישעיהו הנביא, שהוא סובל את ייסורי הגלות. וכמו שמוסבר במסכת סנהדרין, שהמשיח יושב בשער רומי עם שאר העניים. הצרת והצער רק פועל אליו בחיצוניות, אבל לא חלילה בפנימיות. ולכן התלמוד קוראת לו בכינוי מצורע. שנזכה לביאת המשיח ואז לא יהיה יותר שום צער וייסורים בעולם. יהיה רק טוב גשמי ורוחני לנצח נצחים. שיהיה לכם שבת שלום.